אנחנו נלמד את הריקוד בלדה למעיין. פנים לכיוון ההתקדמות, מחזיקים ידיים, וכל הריקוד הזה מתנהל יחסית די לאט, אבל יש בו כמה ככה פניות שצריך לשים לב אליהם טוב. אנחנו מתחילים ברגל ימין, בנדנדה, משקל קדימה, אחורה וקדימה. זה נדנדה, זה יחזור על עצמו הרבה פעמים בריקוד לכל מיני כיוונים, תשימו לב שוב, נדנדה, 2, 3. פשוט מעבירים את המשקל מצד לצד, מרגל אל רגל. אחרי 3 אנחנו נוגעים באצבעות שמאל, אבל לא מניחים את הרגל, רק נוגעים. אוקיי? בסך הכל זה נראה ככה. 1, 2, 3, נוגעים. שימו לב שאתם עומדים על רגל ימין, זה שם המשחק. שימו לב שהרגל שאתם עומדים עליה זו רגל ימין. בשמאל אנחנו עושים בדיוק את אותו דבר, שמאל נדנדה, שמאל ורק נוגעים. חשוב רק לגעת כי הצעד הבא יהיה ברגל הזו שאנחנו נוגעים בה. ממשיכים להתקדם עכשיו ברצף, דרוך נגיעה, פונים קצת עם הגב, דרוך נגיעה, פונים קצת עם הפנים למרכז. ממשיכים בסיבוב, סיבוב 2, עברת משקל מצד לצד כשהחזית למרכז, ושוב 2, משקל, משקל לסיום החלק, פתח לפנים, פתח לאחור, ומכאן פונים לכיוון ההתקדמות ומתחילים מההתחלה, נדנדה 2, 3, רק נגיעה, נדנדה 2, 3, רק נגיעה, פונים נגיעה, פונים נגיעה, סיבוב 2, משקל, משקל, סיבוב 2, משקל, משקל, קדימה ואחורה. פנים למרכז לחלק שני, האחיזה היא עדיין אחיזה רגילה. פה באלכסון עושים את אותה נדנדה, לא ימינה ולא למרכז, באלכסון. תדעי, זה 45 מעלות, תרגישו את האלכסון. אנחנו נשים פנימה, חוצה, פנימה, ובמקום נגיעה שהייתה קודם, שיוף עם קרית הרגל, והרגל עוברת לאלכסון על שמאל, שמאלה, שיוף בימין, ועכשיו אנחנו עם הפנים למרכז, העברת משקל ימינה, שמאלה, כפיפה קדימה, ומושכים לאחור, מושכים וסוגרים עם שמאל. נעשה את זה ברצף, אלכסון 2, 3, שיוף, אלכסון בשמאל, שמאלה ושיוף, מפה משקל משקל, למרכז ולאחור משוך, לאחור משוך, והריקוד מתחיל מההתחלה מהנדנדה. ננסה לעשות את זה עם קצב כדי להרגיש את זה, ואחר כך גם נדגים את זה, ותנסו כמה פעמים, לאט לאט זה מסתדר, זה מאוד יפה, רק לוקח זמן לגוף להתרגל למשקלים האלה. בבקשה. 5, 6, 7, 1, 2, 3, נגיעה, שמאל, 2, 3, נגיעה, 1, נגיעה, 1, נגיעה, סיבוב ו2, משקל משקל, סיבוב ו2, משקל משקל, קדימה ומעט, קדימה 2, 3, נגיעה, קדימה 2, 3, נגיעה, פונים, פונים, סיבוב, משקל משקל, סיבוב, משקל משקל, קדימה ולמרכז, אלכסון, שיוף, אלכסון, שיוף, משקל משקל, קדימה, אחורה למשוך, אחורה למשוך, אלכסון, שיוף, אלכסון, שיוף, משקל משקל, וזה הכל מתחיל. כל הכבוד. תודה רבה. בלדה למעיין.
שמע את בכי המעיין אשר ביקש לצאת.